משה יהודה לייב לילנבלום, מורה וסופר, מראשי תנועת חובבי ציון ברוסיה. בגיל 16 חותן כמקובל במשפחות דתיות והחל לעבוד בהוראה. בתקופה זו גילה את תנועת ההשכלה, שעודדה יהודים לנאורות ורכישת ידע כללי, והצטרף אליה. הוא טען שיהודים חייבים להשתלב בחברה הכללית בה הם חיים ולהיות גורם יצרני בכלכלה. דעותיו עוררו זעם רב בקרב חבריו והורי תלמידיו, והוא נתפס בעיניהם כבוגד ביהדותו ובאמנותו. הוא חשב כי הדרך לשינוי היא הקמת מושבות ליהודים ברוסיה, אך גל הפרעות הקשה כנגד היהודים בדרום רוסיה ב-1881 שינה את דעתו, והוא הבין שהיהודים תמיד יהיו שנואים. לכן הצטרף לתנועת חובבי ציון, אשר קמה בעקבות הפרעות, במטרה להפיץ את הרעיון הלאומי ועודדה התיישבות בארץ ישראל. כאשר העלה הרצל את רעיון הציונות המדינית, היה לילנבלום תומך נלהב של הרעיון. לילנבלום כתב חיבורים ומאמרים שונים שנועדו לפרסם ולקדם את רעיונותיו בנושא הציונות. ב-1910 נפטר בעיר אודסה שבאוקראינה.